אהלן, שמי אילה ירושלמי, אני מנכ"לית ארינגו. ארינגו היא חברה שעוזרת לישראלים להתקבל לתוכניות MBA הכי טובות בעולם, הרווארד, MIT, אינסיאד וכו'. היום הייתי רוצה לדבר איתכם על מכתבי המלצה. הרבה פעמים שואלים אותי, תגיד אילה, יש לי מכתב המלצה מהבוס שלי כשסיימתי לפני שנתיים. זה מתאים? אני יכול להשתמש בזה? התשובה היא לא. מכתב המלצה לתוכנית MBA, כל תוכנית דורשת שני מכתבים, צריך להיות ממנהל ישיר בעבר או בהווה, כלומר אפילו לא ממרצה. איך זה עובד? אתם כותבים באפליקיישן את כתובת המייל של הממליץ שלכם, ותוכנית MBA שולחת לממליץ מייל ישיר, בו היא מבקשת ממנו שיענה על כמה שאלות שנוגעות לתפקוד המקצועי שלכם ולפוטנציאל שלכם. מה שאומר שאם יש לכם מכתב מהמשרד שסיימתם לפני חצי שנה, שכתוב לכל המעוניין, צחי הוא עובד משהו, לצערנו זה פחות אפקטיבי פה, אתם צריכים לתת מכתבי המלצה מאנשים שזוכרים אתכם, שמכירים אתכם, ושיתנו לכם גם היום מכתב המלצה מעולה. מה כותבים במכתב המלצה מעולה? אנחנו נדבר על זה ביום שני, בפגישה שלנו ב-WeWork.